ישר בפנים אני בתוך משבר אז אל תגידי לי להתמודד אני רוצה להתמסד כדי לצאת מזה אני מחור, אני גמור אבל לא נכון הדפוק הזה עושה לך טוב הדפוק הזה עושה לך קטע מההופעה שלך, בעצם אנחנו מצלמים את זה עוד לפני שההופעה בכלל, זאת אומרת זה משהו מתוחכם כאן. באמת ראיתם עכשיו קטע מההופעה שלי, יאללה, ועוד לא הופעתי. מנהרת הזמן זה ילדים לידינו. רק בטלוויזיה. אז באמת מזל טוב. תודה רבה. איך זה להתמסד, פתאום, הרוקר הבועט. זה... מה זה קשור? מה קשור אחד לשני? אין שום קשר, סתם... הכל יכול להיות קיצוני, גם בהתמסדות אני קיצוני, אתה מבין? תופס אישה, מתחתן איתה וכבר עוד מעט יש לנו ילד ועושה הכל, מקים משפחה כי אי אפשר כל החיים אם אני אהיה כל הזמן הרוקר הבועט אותו דבר כאילו, לא יודע מה, לא יודע איך אתה רוצה לקרוא לזה אז זה גם יהיה משעמם, אתה מבין? זה כבר לא יהיה רוקר ולא בועט ולא שום דבר היום במצב שלי לבעוט זה ללכת להיות עם אישה, להקים משפחה, לעשות ילדים
אז אתם לא נפרדים לרגע, בעצם איתך כאן בכיס עכשיו, והלכת עם זה עד הסוף. האמת היא איתי כאן, אתה רואה, הנה אשתי שם. שלום אשתו. רויטל. אולי את יכולה לבוא אלינו? כן? למה לא בעצם? הישר מהחתונה, יש לנו עוגה, את רוצה מהעוגה שלו? היה טעים מאוד, באמת. שלום. זוהי רויטל, הידועה גם בשם כולה. כולה רויטל, אשתו של ירמי קפלן, חשיפה ראשונית ובלעדית. אוי ואבוי, בלי פור, בלי שום דבר. אז איך, את אוהבת ההופעות של ירמי? האמת ש... לא. כן. רק ש... אין, מה אתם לעשות? צריך להישאר בבית, צריך להישאר בבית הרבה. אי אפשר כל הזמן אבל להופעה. נסע רחוק, אתה רואה צמח, מה, אני חושבת שאתה חושבת שאני מפרעת, לנסוע כל מיני מקומות כאלה רחוקים. אז את לא פה בעצם, בכלל את בבית ושבת בקורסה עכשיו. לא, זה רק בגלל שזה הופעת ירח דבש שאנחנו קוראים לה, אני לא יכולה להיפרד מבעלי יום אחרי שהתחתנו, אז באתי, אבל ככה... אנחנו ברגע זה בערך דבש. ככה לא, ככה זה... אנחנו שמחים שיכולנו לחלוק איתכם את הרגע המאושר הזה. טו באב, לילה אהבה. אז מה אתה הולך לעשות בהופעה? דרך אגב, טו באב, ליל טו באב היה אתמול, רק שתדע לך. כן, בדיוק. היום ביום היה טו באב. אני ויהדות, זה... בטו באב, בליל טו באב. מה הולך לעשות היום? כמה רומנטי. הולך לשיר בוכתת שירים, וזהו, מה אני יכול לעשות? לתת הופעה. כן, אוקיי. כן, ההופעות נשארו אותו דבר, הכל בסדר. לא השתנה שום דבר. הרוקר הבוי, אתה חושב לי איזה בעיטה קטנה להמחשה? כן! ירמי קפלן, שיהיה לכם בהצלחה בנישואין ובהצלחה בהופעה. תודה לך. תודה.